פסולת אורגנית בישראל ממוחזרת בכמה דרכים. יש את הפסולת המוניציפלית שמגיעה ועושים בעצם הפרדה בין החומר האורגני לחומר האחר. זה תהליך שהוא טיפה איטי, הוא טיפה מסורבל והוא פחות יעיל ופחות אפקטיבי. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם לוקחים את הפסולת האורגנית מתעשיית המזון לבני האדם. כל מוצר מזון שאנחנו אוכלים, אנו בני אדם, מתי שיעור החיים שלו נגמרים? אז יש את פירמידת חיי המוצר, אבל אף פעם לא מזכירים את פירמידת סוף חיי המוצר. שם אנחנו נכנסים. אנחנו בעצם אוספים את כל הפסולת, את פגי התוקף, את המוצרים האורגניים שאינם מתאימים יותר לבני האדם, מעבירים אותם תהליך מסוים, תהליך הפרדה בין הפלסטיק לנוזל, תהליך הפרדה בין האריזה לבין החטיף שבפנים, תהליך הפרדה בין השקיות לבין לחם. התהליך עצמו הוא תהליך מאוד מאוד פשוט. אנחנו עושים הפרדה בין האריזה לבין תכולתה. מהתכולה הזו אנחנו מכינים אוכל לבעלי חיים, אוכל מאוד איכותי, אוכל מאוד קבוע ויעיל להבסת פרות, סוסים וכבשים. את הפלסטיק, את האריזה, את הקרטון, את שקית החלב, אנחנו בעצם מעבירים לחברות אחרות כמוכם, כדי שתעשו לזה מחזור נוסף ונגיע ל-100% מחזור אורגני. אנחנו מצליחים היום למחזר כמעט כ-75% מכל הפסולת האורגנית של מפעלי המזון, שזה הרבה. אבל מפעלי המזון בארץ מאוד מסודרים, הרגולציה ברורה לכולם והתהליכים הם יעילים. מפעלי המזון רוצים לעשות את המחזור הזה, כי זה מתאים גם לחזון שלהם, גם לשמירה על הסביבה, גם קיימות. ובעצם בתהליך הזה אנחנו מגיעים למיצוי מקסימלי של הפסולת מתוך מפעלי המזון. לגבי פסולת אורגנית שנמצאת במוניציפלי, בפסולת הביתית, שם המצב שלנו הרבה גרוע בצורה משמעותית. אין אכיפה, אין הפרדה בין המוצרים, אנחנו לא מסוגלים לעשות הפרדה אחר כך בתוך אתרי ההטמנה ואתרי המיון. ולכן הרבה מאוד פסולת אורגנית טובה שיכולה הייתה להיות יעילה למזון לבהמות, הולכת ונזרקת ומועברת אחר כבוד להטמנה. הפרדה, הפרדה והפרדה. אנשים בבית צריכים ללמוד לעשות הפרדה בין סוגי הפסולת שהם מייצרים. בכל בית, כמו שיש את הפחים הכתומים והחומים, ההפרדה הזו צריכה להיעשות במקור. אי אפשר לקחת אוכל, לחם לצורך העניין, שזרקו באותו פח שמפו או חומרי ניקוי לבית. אנחנו יוצרים פה בעצם ניגודים שאי אפשר להשתמש בחומר הזה וחבל. אם היינו יודעים לעשות הפרדה, וזו לא הפרדה מאוד מסובכת, זו הפרדה פשוטה, שקית כאן, שקית כאן, ואיזה פח מתאים לכל אחד מהם, היינו יודעים לנצל את כל הפסולת הזו לטובת הסביבה, לטובת הפרות, וגם בסופו של דבר לעשות מזה, להרוויח מזה כסף. יש כאן יעילות כלכלית מאוד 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 גדולה.